אדמה, יש אלפים מולו, והופך אותם לשפוטים שלו. קחו את עודד מנשה, היה לו תוכנית בקיץ, קיץ על החוף עם עודד מנשה. דבר מדהים, אלפים מולו. ההוא להם מילה ראשונה שלהם בלי חשבון. חבר'ה, כולם אחריי, כמו שסיכמנו, קיץ, והם אחריו, קיץ! קיץ על החוף! קיץ על החוף! קיץ על החוף, פל החוף, פל הקיץ! והם אחריו! קיץ על החוף, פל החוף, פל הקיץ! עכשיו, עד פה הכל טוב ויפה, אבל שוכח שמי שבאים לאירועים הזה, אנשים פשוטים לא באו לשבור את הראש, הולכים איתם יותר מדי רחוק. קיץ על החוף, פל החוף, פל הקיץ, על הקיץ, על החוף, פל החוף, פל הקיץ, על הקיץ, על החוף! 200 איש בשורה הראשונה! אה! רגע, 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 הוא אמר פעמיים קיץ על החוף, איזה חוף. נשבע לכם שעתיים אחרי שנגמר האירוע, אני רואה נרקומן עומד לבד, הוא אמר פעמיים קיץ על החוף, אחרי זה חוף על הקיץ, אחרי זה קיץ על החוף. תגניב את הבני הזה, אבל מה שבאמת, לא. מה שהכי הורס אותי בשעשעונים היום, באמת, כאילו בתוכניות האלה עשינו עסק בפחות או יותר, זה הדוגמניות. תמיד כשאני רואה את התוכניות האלה יחד איתם, נראה לי שאני איזה אינפנטיל. כאילו אני איזה טמבל שלא מבין, נכון? איך הם מדגים אותנו את הפרסים? איך הם מראות אותנו? כאילו אנחנו איזה טמבלים, נכון? נגיד, יש את הכרוז הזה? ובכן, זכיתם במיטת פוטול מתנת המנח, הדוגמניות! הבנו, קלטתי ממשיכה! תארו לכם, באמת, כאילו, הדוגמנית מעשינו עסק בפחות או יותר, כאילו, איך היא מביאה בפעם הראשונה את החבר שלה הביתה? איך זה נראה? מישהו יכול לבוא מהקהל שנייה? אתה יכול לבוא רגע שנייה? בוא, חמודו לו כפיים, בוא לו כפיים, בוא, בוא. איך קוראים לך? אושרי. אושרי, איזה מוצא אתה? תימני. לא חטפו אותך עדיין, כאילו... אוזי משולם בחוץ חפש אותו. אתה עכשיו החבר שלי ואני הדוגמנים עשינו את זה, בפעם הראשונה אנחנו מגיעים הביתה, אמא שלי עוד לא ראתה אותך, אני מאוד נרגשת, בסדר? הוא לקח אותי ברצינות, הוא עושה לי ככה. אנחנו מגיעים בפעם הראשונה, אנחנו דופקים בדלת, האמא פותחת, אוי, שרון, זה החבר החדש שלך? תודה כפיים, תודה רבה. אבל... תודה. התוכנית שבאמת היום הכי משפיעה עליי, ובאמת הרבה אוהבים לראות את זה, וגם עונת הרחצה מתחילה, זה אקטואלי, משמר המפרץ. תראו איזה כיף לטבוע שמה, איזה בעזה פה, נכון? שמה כיף לטבוע, איזה כיף לטבוע שם, נכון? איך שהבן אדם טובע, ישר איזה שמונה פעם אל אנדרסון. בלוני חמצן מחוברים מראש, רצות אליו. הליקופטר מלמעלה, he's drowning, he's drowning. יאללה, הוא טובע, הוא טובע. הוא מסתכל על זה פרזנט סימפל או פרזנט פרוגרסיב, אתה לא מבין? אופנוע ים, וום, אופנוע ים, וום! היא תופסת אותו עם הסיליקון בשפתיים. הוא מתעורר, רואה פאמלה אנדרסון, איזה כיף פה, מה אתה רואה? מציל כחוש של סוכר, רעועה. מישהו תובע, מסכן, צועק הצילו, אמנו לך לא להיכנס, למה נכנסת? אמנו לך לא להיכנס, למה נכנסת? ויש את אלה הקשוחים. הקשוחים האלה שהולכים בעיה עם הסיגריה. כל הזמן עם הסיגריה. גם כשהם נכנסים למים, יחד עם הסיגריה שוחים. מגיע גל, אופה, עברו אותו. עובר קריש, יש לך אש, אין להם אלוהים. אבל אני אומר, תארו לכם, באמת פה בארץ היו עושים משמר המפרץ. את מי היו לוקחים, אה? את מי? את הדוגמנית מה עשינו עסק? היה מישהו תובע לה. היא הייתה באה לו עם החסה, כי איך שהיא מגיעה אליו. אוהב מאוד. הנה, אני כבר יושב, נאור. צמא, צמא באמת. קודם כל, נורא מצחיק. אתה סוגר 3 שנים של הופעות עם ה... של העולם. אני עושה כבר פינוקיו מתוך שיניים, זה מה שאתה מתכוון. כן. זהו, זה 3 שנים. 3 שנים מאוד מסיביות באמת, ובאמת זה בא לי בהנחתה, והכל היה מאוד מסיבי. ועכשיו זה 3 חודשים אחרונים של ההפקה. אנחנו עוד 3 חודשים יוצאים לחופש, ואנחנו נעשה דברים חדשים אחרי זה. אבל זהו, אנחנו מסתכלים 3 שנים, וזה מאוד מרגש בשבילי. אתה כותב ומחדש כל הזמן לעצמך את החומר. אני כותב הרבה, כן, כאילו כל הזמן אני משתדל להתחדש, כי באמת כזה משעמם כזה לבוא ולעשות כל מיני אותו דבר, אז אתה משתדל כמה שיותר חדש, כאילו... גם עכשיו היה לי משהו מאוד אקטואלי, זאת אומרת, זו תוכנית מאוד מרגשת, פרס, ובאמת יום העצמאות, עכשיו כל המצב בצפון, אז הזיקו אותנו להופעות מילואים בצפון. זה היה ממש סיפור מדהים, אני הייתי צריך להופיע באוהל, כל הטייסים חוזרים מההפצצות, ואני צריך להופיע להם באוהל. ככה היו לי איזה 4 הופעות, בסוף באתי כאילו לאחד התעשייה, אמרתי, קחתי באפאצ'י, אני אעשה רק קטעים בדרך, בשביל מה כאילו אתה... אבל לא, יש כאילו, אני כותב עכשיו הרבה קטעים חדשים, זאת אומרת, יש כדורגלן עכשיו בבני יהודה, שהוא נכנס נורא לכותרות, קוראים לו עופר לוי. כדורגלן מן נבחר כוכב המחזור, מה זה כדורגלן שקוראים לו עופר לוי? אתה רואה, בועטים בו, איי איי, כואב לי, איי איי, איזה כאבים, שופט, יא מניאק, כאילו זה לא... לא נכנס לרוב. וואלה, אתה שר יפה. משהו, פיצוץ. חשבת על שירה? לא, לא בשלב הזה, לא. מי עוד מקור השראה שלך? שמעתי שאימא שלך זה מקור השראה לא קטן. אימא שלי, האמת, הרבה לא יודעים, ריטה היא פרסית, גם אימא שלי, גם אני פרסי.
אז שנינו לא, אהו, כן. מה קורה? מה קורה? מה אתה יודע? אנחנו העדה שאוכלים ממולאים ריקים בבית, זה... אבל לא. אמא שלי, לא. תירגעו, אמא שלי זה דבר מדהים, זאת אומרת, אמא שלי היא אישה פרסית שמדברת יותר פרסית מאשר עברית, זה מין אליעזר בן יהודה של הפרסים. לא, זה דבר מדהים, תמיד בתור ילד, היו לה מין שיבושי לשון כאלה, ואני לא הייתי מבין אותה, למשל, הייתה רוצה להגיד, נגיד, במקום נאור, אתה פרזיט! הייתה אומרת, נאור, אתה פרטיזן! אתה חתיכת פרטיזן! עכשיו, מה אני יודע? אני ילד הכיתה, היית בטוח שאני פרטיזן! זה הגיע למצב, באמת, זה הגיע למצב ששאלו אותנו שיעור היסטוריה בבית ספר, מי הם הפרטיזנים? הרמתי לנו, אני כאילו... דבר מדהים. אבל כאילו יש גם את הסטיגמה שהפרסים קמצנים, זה גם לא בדיוק נכון, למרות שבאמת עד גיל 10, אני זוכר שאמא שלי תמיד הייתה לוקחת אותי לים, היא הייתה שמה לי פקקים באוזניים שאני לא אשמע את הארטיק ארטיק שוק על בננה, זה היה ממש משהו. זה כאילו ילך הלאה. יפה, אני קודם כל רוצה להגיד לך שאתה מוצלח, נהניתי נורא בקיצור, תודה רבה שבאת עיני הערב, ואני מאחל לך הצלחה ביום העצמאות, ולפני שניפרד, זה מזכיר לי שעשית הפקה של משמר המפרץ, כתבת במו ידיך ובמו שיניך, הפקה למשמר המפרץ, והייתי רוצה שנראה את זה. לאור ציון. גם אתה מוציא אותך. Okay.